אז אני ברשותכם רוצה לומר משהו מהפרשה שהוא קשור לבית, לבית בישראל. יש פסוק, פסוק בפרשת כי תצא בתחילת שישי. כי ייקח איש אישה חדשה, לא יצא בצבא, ולא יעבור עליו לכל דבר. נקי יהיה לביתו שנה אחת, ושימח את אשתו אשר לקח. זהו, זה הפסוק שאני רוצה לדבר עליו. אני אשתדל מאוד לא להאריך. כתוב כאן שכשאדם לוקח אישה חדשה, ההוראה הראשונה שהתורה אומרת לו, לא יצא בצבא, אל תתגייס. לך לכולל. זה הפשט? זה הכוונה, לא יצא בצבא. הוראה שנייה, ולא יעבור עליו לכל דבר. זאת אומרת, לא רק אל תצא להילחם בפשטות, כן, אני רק את הפשטות, אלא גם שאר צורכי מלחמה, לספק מים לחיילים, להביא להם מזון, דברים כאלה, גם זה אל תתעסק איתם בכלל, עם צבא. נקי יהיה לביתו שנה אחת, זה הוראה שלישית, נקי יהיה לביתו שנה אחת, הוראה רביעית, ושימח את אשתו אשר לקח. זהו, אז אנחנו ננסה בעזרת השם להסביר את הפסוק הזה, עם הדרך, לפי הדרך. אני חושב שכתוב כאן בפסוק כמה דברים שהלוואי ויהיה לנו ככה קצת קשר אליהם. כי ייקח איש אישה חדשה, עכשיו אנחנו מסבירים לפי דרך הבעל שם טוב, לפי עבודת השם. לא יצא בצבא. כשאתה לוקח אישה, אומרת לך התורה, לא יצא בצבא. אל תהיה מפקד בבית. אשתך לא החייל שלך, ואתה לא המפקד שלה. בית זה לא נתינת פקודות. אני רוצה לבוא הביתה, אני רוצה בית נקי, אוכל חם ובגדים מגוהצים. זה מה שאני רוצה. פקודות לא בבית. אשתך לא פקידה שלך ואתה לא המפקד שלה. בית זה חברות. ובגלל שבית זה חברות, לכן ההוראה הראשונה, אדוני, גם אם אתה היית מפקד בצהל, בבית שלך אתה לא מפקד. בבית שלך אתה חבר ואתה מדבר בשפה של חברים. מה זה שפה של חברים? חברים מדברים בצורה של בקשה, הצעה, לא הוראות. כן, זה שתי צדדים, כן? זה לא רק הוראה לחתן לא להיות מפקד בצהל, זה גם הוראה לקלה לא להיות תותחנית בגולני. זאת אומרת, שני הצדדים לא אמורים לדבר בשפה צבאית, מפקדית, גולנית, אלא השפה צריכה להיות שפה של חברים. תראי, הייתי מאוד שמח שנצא השבת להורים שלי. נשמע לך? מתאים לך? זאת אומרת, תציע, תבקש. אתה רוצה קוסטי? זכותך, למה לא? אבל איך אתה מבקש אותו? אשתי היקרה, יש מצב? נראה לך שאת תוכלי להכין לי עכשיו כוס תה? זה מאוד ישמח אותי. זה יחמם לי את הלב. תדבר, תגיד, תבקש, אבל לא. איפה הכוס תה? דרך אגב, יש כאלה יותר חכמים. הוא יושב על הכיסא ולא אומר כלום. הוא לא אומר. הוא רק מדפדף בספר, מדפדף.
אשתו באה אליו ואומרת לו, וואו, איזה זכיתי בבעל מתמיד. והוא אומר לה, השם יצילנו מאישה שכמוך. אני מפרגנת לך איזה בעל מתמיד יש לי. זה מה שיש לך לומר? והוא שותק. עוד דף. עוד דף. מדפדף. לומד. והיא אומרת לו, וואו, כמה הספקת? אתה מתכנן הערב לעשות סיום מסכת? זאת אומרת, השם יצילנו. איפה נפלתי? עם איזה אישה? איזה אישה קיבלתי? היא אומרת לו, אני באמת לא יודעת מה אתה רוצה ממני, אני רק מפרגנת לך. ואתה, זה מה שיש לך להגיד לי? אז הוא אומר לה, בסוף, אחרי שהתחננה, תגיד לי מה לא בסדר. אז הוא אומר לה, תגיד לי, אני כבר יושב פה שעה. את לא מבינה שאם בעל יושב על כיסא שעה, זה אומר שמגיע לו קוסטי? מה, צריך להגיד לך כל דבר? מה, את לא מבינה את זה לבד? זאת אומרת, הוא כבר מעל מפקד. מפקד עוד צריך לתת פקודה. הוא גם פקודה לא צריך, לא צריך לדבר בכלל, זה צריך להיות מובן מאליו. אתם יודעים מי מתנהל ככה? תינוקים. בתינוקייה, מי שזכה לבקר בפעוטון, משפחתון, תינוקייה, מעון, איך השפה שמה של הילדים, של התינוקים? תינוק לא מבקש. תינוק אין אצלו מושג לבקש, הוא תינוק. האימא מנחשת. יש לה איזשהו חיישן, תדר, אינטואיציה, והילד שלה ככה זז על הספסל שם, על המיטה, וואי, בטח חם לו, הוא רוצה מקלחת. גמרה לקלח אותו, הוא עושה עוד איזה ציוץ. הוא רעב, הוא רעב. תדעו לכם שאצל כולנו, התינוק הזה נשאר. ועד היום התינוק שלנו, שבתוכנו, מצפה שהגברת תבין לבד, כמו כשהייתי תינוק, הבינו אותי לבד, אני רוצה להמשיך לדבר בשפת התינוקים, ואת תביני אותי לבד. אבל זה תינוק, זה תינוק ככה, זה תינוקת. זה תינוקת. אישה שלא יודעת להגיד לבעלה מה היא רוצה. למה את עצובה? תעני, למה את עצובה? 3 שעות עד שהיא מסכימה לפתוח את הפה. כבר לא בא לך לחיות. מה קרה? תסבירי לי. אני כועסת, אני עצובה, ששבוע שלם לא יצאנו בערב לסיבוב. אז למה לא אמרת? למה לא אמרת? היית אומרת לי שאת רוצה לצאת לסיבוב, הייתי מסובב אותך כמה שאת רוצה. מה התשובה שלה? מה, כל דבר אני צריכה להגיד? מתי תבין לבד? כאילו היא בוגרת וחכמה, זה הפוך! ככה תינוקים. תינוקים מצפים שיבינו אותם לבד. בוגר, בורא עולם ברא לך פה. ברא לך פה כדי שתגיד מה אתה רוצה. אבל תדבר. הוראה ראשונה, אני מסכם אותה, סיכום. כי ייקח איש אישה חדשה, לא יצא בצבא. דבר ראשון אומרת לך התורה, כשאתה בונה בית, אל תהיה מפקד. בית זה לא צבא, בית זה חברות. הוראה שנייה, ולא יעבור עליו לכל דבר. יש כאלה באים הביתה, שאתה אומרת לו, שלום, מה נשמע? מה קרה? למה אתה נראה ככה? אל תשאלי מה עבר עליי. אל תשאלי מה עבר עליי. כל יום הוא בא עם סיפורים, מה עבר עליו? אשתו
זה השק חבטות, זה הכותל שהוא זורק עליה את כל מה שעבר עליו. אומרת לך התורה, ולא יעבור עליו לכל דבר. אישה זה לא פח שזורקים עליו את כל מה שעבר עליך. ממש לא. את כל התסכולים שיש לך והדיכאונות שלך, ממתי שנולדת ועד היום, יש כאלה חושבים שהאישה היא צריכה לשמוע את כל התסכולים שלי. את לא יודעת מה עבר עליי כשהייתי ילד, מה עבר עליי כשהייתי בחור, איזה חיים רעים היו לי, את חייבת לשמוע. את לא יודעת מה חברים עשו לי, איך פגעו לי. אומרת לך התורה, ולא יעבור עליו לכל דבר. כל מה שעובר עליך, לא מספרים את זה לאישה. מה, אתה רוצה לגמור עליה, לשבור אותה, להרוס אותה? זה לא התפקיד של האישה, לשמוע את כל התסכולים שלך. היא תישבר לך. אתה צריך לשמור עליה שהיא תישאר בריאה, שלמה. מרוב שהוא מכניס לה, אני מכיר את אחד החברים. כואב לי הלב, כואב לי הלב עליו, השם מרחם עליו. ממש, ממש כואב. הוא סובל מחרדות. קיבל אישה רגילה. יואו, אימאלה, מה קרה? תסגרי, תסגרי את החלון, תסגרי את החלון. מה? תסגרי, תסגרי, אני מפחד שיכנסו גנבים. תסגרי את החלון, מה? תסגרי. חרדות. אחר כך באמצע הלילה הוא מעיר אותה. תקומי, תקומי, תקומי. מה קרה? משהו לוחץ לי בצד ימין. אז מה זה אומר? לכי תדעי, אולי זה המחלה. אתה רציני? אי אפשר לדעת, אולי, אולי, אולי. מה את אומרת? נתקשר למד"א? נתקשר להצולה? ככה עשה לה שנה ראשונה, שנה שנייה, שנה שלישית. בשנה הרביעית התחילה כבר היא לדבר ככה. בשנה הרביעית כבר היא התחילה לדבר בשפת החרדות. בקיצור, שני ההורים מדברים בשפת החרדות. מה קרה לילדים? הילדים שלהם אותה שפה. אבא, אבא, אני מפחד ללכת לבית ספר. אבא, אני מפחד לרדת למדרגות. אבא, אני מפחד להיכנס לחדר. אומרת לך התורה, ולא יעבור עליו לכל דבר. כשאתה נושא אישה, אל תספר לה את כל מה שעבר עליך. תשמור על הגברת שלך. אם כבר פעם בנקודה פה לשתף באיזה מעברים קשים, משהו, אבל בקטנה, את כל הסיפורים הקשים שלך תשמור לחבר, תשמור לרב שלך, תשמור לכותל, תשמור לבורא עולם, לא לגברת. זה הוראה שנייה. הוראה שלישית. נקי יהיה לביתו שנה אחת. נקי. מה זה נקי? נקי יהיה לביתו שנה אחת. תהיה נקי. תקלח. זה נקודה מאוד מאוד חשובה, תדעו לכם. נקודה מאוד חשובה להיות נקי. אסתטי. להיות נקי. נקי יהיה לביתו. זה הפשט. אבל בואו תשמעו משהו נוסף. מה זה נקי יהיה לביתו? הרב מלובביץ', זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיום היה שליח שלנו אצל הרבי. היום נסע אחד החברים שלנו להתפלל, להזכיר חברים אצל הרבי מלובביץ'. אז ביקשתי שיתפלל, שהרבי מלובביץ' יזכיר אותנו לטובה, שדרך הבעל שם טוב תופץ בכל העולם. כי הרבי מלובביץ' דאג להפיץ יהדות לכל העולם, אז שיתפלל גם שדרך הבעל שם טוב תעבור בעזרת השם לכל יהודי העולם. אז שאלו אותו פעם, כן? הרבי הרי עסוק, אין לרב דקה זמן, דקה. כל היום הרב לומד, קהל, ציבור, מנהל את כל העולם.
איך הרב מסתדר עם אשתו? איך אשתו של הרב מחזיקה מעמד כשהרב כל כך עסוק? אז הוא ענה, הוא אמר כך, אמר הרבי מלובביץ', זה נכון, אני מאוד מאוד עסוק, אבל את החמש דקות שאני נמצא עם אשתי, אני כל כולי עם האישה. חמש דקות, אין לי יותר מחמש דקות, גם אם היא תרצה. אבל בחמש דקות האלה, כל כולי שלה. נקי יהיה לביתו. אומרת לך התורה, אתה רוצה הצלחה? כשאתה מדבר בבית עם האישה, פתאום יש טלפון, רק שנייה, אני אענה שנייה. מה רצית? אוקיי, נהיה בקשר, להתראות. אחר כך הילד, בוא הנה, תכין לי קוסטי. אחר כך הבת שלך, אכלת ארוחת ערב? אחר כך השכנים, כן, מה רציתם? ביצים? בבקשה. ואתה באמצע לדבר עם אשתך. דיברתם אולי שעתיים, מבחינתה לא דיברת כלום. נכון, היית לידי שעתיים, אבל לא היית איתי. ההוראה השלישית שהתורה אומרת, נקי יהיה לביתו שנה אחת. אתה רוצה שיהיה לך בית נורמלי? תקדיש 10 דקות, רבע שעה, אבל ברבע שעה שזה יהיה נקי. נטו בשביל האישה. זה דבר ענק, דבר ענק, שאני לא שמים לב אליו. היה לי חבר שלצערי הגדול הבית שלו התפרק. אז כשניסיתי לעשות שם שלום בית ולא הצלחתי, שאלתי את הגברת, תגידי לי, מה הבעיה שלך? אז היא אמרה לי, הרב, תקשיב, אני מביאה לו ארוחת בוקר, יושבת לידו, הוא פותח ספר, אוכל מהצלחת ומסתכל בספר, ואני יושבת מולו ואומרת לו, סליחה, אתה יכול גם להסתכל עליי? אני מכינה לו ארוחת בוקר, יושבת לידו, לפחות את ארוחת בוקר. הכנתי לך, תסתכל עליי, תוכל לדבר איתי, תספר איזה משהו. לא, את מפריעה לי, אני באמצע ללמוד. אמרת לו, עד כאן הרב, אני לא... אם לא אני הכנתי לך את הארוחת בוקר, נגיד, אבל אני מכינה, מכבדת אותך, מבקשת שתסתכל על... תסתכל! תראה לי שאתה רואה אותי, שאני בכלל קיימת! גם זה לא? התפרק הבית שם. זה הנקי יהיה לביתו. נקי! כשאתה כבר עם אשתך חצי שעה, רבע שעה, אבל נקי! בלי עיסוקים בצדדים, נקי! ואחרון אחרון חביב, ושימח את אשתו אשר לקח. מה זה ושימח את אשתו אשר לקח? אני רוצה להגיד לכם משהו מאוד מאוד חשוב, שלצערנו הגדול, כמעט ולא רואים אותו. אתה יכול לראות בעל בא הביתה, שלום, מה שלומכם? הכל בסדר? בריאים? יופי, שתהיו בריאים, יופי. רצינות, קרירות, קשיחות. אני קראתי על הרב וולבה שכשהוא היה נכנס בבוקר הביתה, ערב טוב, מה נשמע? הרב וולבה, העלי שורו. כשהוא היה נכנס בערב הביתה, בוקר טוב, מה נשמע? אז שאלו אותו, הרב, בבוקר תאמר, מי ייתן ערב? בערב תאמר, מי ייתן בוקר? כבוד הרב, זה מופיע בפרשת ניצבים, בכללות. אמר הרב וולבה, תקשיבו טוב, אתה צריך בכניסה לבית שלך להכניס אווירה של שמחה. בית, אומר החזון איש, ושימח את אשתו אשר לקח,
בית צריך אווירה של שמחה, של חביבות, של בדיחות הדעת, לא של רצינות. איפה שיש רצינות אין חיבור. אין חיבור בבית רציני של טכני, ככה, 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 עושים ככה, עושים ככה. רק, טוב, מה המטלות שיש היום? כן, תביא את רשימת המטלות, כן. את זה עשית? כן. שניצלים. דפקת על השניצלים? כן. קריחים, קריחים, הכנת לילדים קריחים? כן. החלפת את הסדינים, מצעים? כן. קילחת את הילדים? כן. משוחרר. לא ככה בונים בית. לא ככה בונים בית. בית בונים עם שמחה, עם צחוק. פה בדיחה, שם הומור, שם איזה חיוך יפה. קצת, קצת. שולחן שבת. שעה, שעה. אבא כל השבוע עובד קשה, אבא רוצה שולחן שבת, דממה. בית קברות יהיה פה. הילד אומר לאח שלו, אפשר לקבל את המלחייה? שעה! שעה! אבל אבא, אני צריך מלחייה. שקט אמרתי לך! טוב ילדים, לשיר? הגיע הזמן לשיר. לפתוח כולם עמוד 97. מעין עולם הבא, מעין עולם הבא, מעין עולם הבא. יום שבת מנוחה, מעין עולם הבא. מעין עולם הבא, מעין עולם הבא. אווירה קשוחה רצינית. אחר כך אבא משתיק את כולם, טוב, דבר תורה. שעה נאום לאומה. ואסור לילדים לזוז. אסור לזוז מהכיסא לנשום. אחד הילדים אומר לי, אמא, אמא, אני צריך לשירותים. מה עושים? לא תעשה על עצמך עדיף. זה טרור, זה טרור. ושימח את אשתו אשר לקח. שולחן שבת, אווירה של שמחה. שבת זה שמחה, חגים זה שמחה, התוועדויות זה שמחה, חנוכת בית זה שמחה. יהדות זה שמחה, דרך הבעל שם טוב זה שמחה, הכל שמחה. שמחה זה אומר כלילות, חביבות, נעימות. איי, שהשם יזכה אותנו, אני רוצה להגיד, אני רוצה לברך שבבית היקר הזה, שאנחנו עכשיו נמצאים בחנוכת הבית, בעיר היקרה והקדושה, חריש, חריש. חנוכת בית זה החריש הראשון של הבית. זה התלם. זה הקו הראשון של הבית. אז אנחנו רוצים שבעזרת השם, בבית הזה לא יצא בצבא. בבית הזה יהיה שפה של חברות. בבית הזה ולא יעבור עליו לכל דבר, שום צרה לא תעבור עליהם, רק שמחה ונחת. נקי יהיה לביתו, שיזכו שהבית הזה, בני הזוג ייתנו יחס נקי, נטו, 100% אחד לשני. ואחרון אחרון חביב, ושימח את אשתו, שיהיה בית של שמחה, בית של חביבות, של נעימות וידידות, עם כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, ועם הילדים המתוקים שנמצאים כאן, אמן כן יהי רצון. אנחנו עדיין בדרך, עוד לא הגענו לכלום. זה המיוחד שיש כאן.